ירון הוא חוקר ומנהל ההדרכה במרכז אדווה, והוא גם חבר הנהגה בכוח לעובדים. המחקר שלו מתרכז במדיניות כלכלית ומדיניות דיור. בבקשה. תודה רבה. תודה. צהריים טובים לכולם. כמה מילים קצרות על מרכז אדווה שאני בא ממנו. מרכז אדווה הוא מכון מחקר חברתי-כלכלי. המטרה העיקרית שלנו, אני יכול לומר, בזה שאנחנו אוספים נתונים ומפיצים אותם, הוא כדי שפעילים ופעילות חברתיות יעשו בהם שימוש. אנחנו יודעים שנתונים כלכליים, בכלל כלכלה ונתונים כלכליים, זה הרבה פעמים דברים שהם מאוד רחוקים מהשגה והבנה של הרבה אנשים, במיוחד אנשים ונשים שפעילות ופעילים בשטח, בקהילות, בקבוצות. אנחנו בעצם מנסים להביא את, קודם כל, את, כמו ששרית אמרה, את המציאות, את הנתונים הכלכליים מהחברה והכלכלה, כדי שאחר כך הם יתורגמו לפעילות. נושא ההרצאה שלי הוא אי שוויון בין מרכז ופריפריה בישראל. המילה פריפריה, אני מניח שככה כולם יודעים ויודעות, זו מילה שמדברים עליה הרבה. כל הזמן, פריפריה, צריך לעזור לפריפריה, צריך לחזק את הפריפריה. אין כמעט בין פוליטיקאי או מישהו שלא אומר כל הזמן שהוא מתחייב לעזור לפריפריה. רק מה הדבר אחד? המילה פריפריה לא תמיד ברור למה בכלל מתכוונים. מה זה בכלל פריפריה שכולם רוצים לעזור לה וכולם מחויבים אליה וכולם כל הזמן רק מתחייבים שבשנה הבאה או עוד 5 או עוד 10 שנים מצבה יהיה יותר טוב? אני רוצה לעשות בדיקה קטנה, בלי שאחר כך אף אחד ירגיש לא נעים. מי כאן גר בפריפריה? בסדר, בואו תגידו, מי כאן גר בפריפריה? כל אחד, מי חושב שהוא גר בפריפריה או היא גרה בפריפריה? זו השאלה. מעט מאוד אני רואה, 3-4 אנשים. אוקיי, אז הבלבול הזה אולי, הבלבול הזה והרחש הזה, הוא בדיוק מה שאני רוצה רגע לנסות לברר יחד איתכם. מה זה המושג הזה שכולם מדברים וכולם אומרים פריפריה, אוקיי? זה ישמש אותי כדי לדבר אחר כך על באמת אי שוויון בין מרכז ופריפריה בישראל. אז מה זה פריפריה? ההגדרה הראשונה אולי הכי שכולם מסכימים עליה, מה זה פריפריה, זה מרחק ממרכז הארץ. אוקיי? נכון? אומרים שמישהו גר בפריפריה, אז הוא גר רחוק מהמרכז. מה זה מרכז הארץ? כן, זה ההגדרה הזאת גם כן, כן? זאת גם שאלה טובה, נכון? כי אם תיקחו סרגל נניח ותמתחו אותו מהצפון לדרום בישראל, אז האמצע יוצא בסביבות קריית גת, נגיד, לפי הגיאוגרפיה. אבל בסדר, כולנו יודעים שמרכז הארץ זה תל אביב, אז בסדר. אז המרחק מתל אביב, הגדרה של פריפריה. ובאמת, אני אומר את זה, זה נורא כאילו פשוט ומובן מאליו, נכון? אבל יש גוף בישראל שהוא אחראי על להוציא את הנתונים הרשמיים, את המדדים הרשמיים של המדינה, נקרא הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, והגוף הזה רק לפני 10 שנים בנה מדד שאומר כמה כל יישוב בארץ הוא בפריפריה. קוראים לזה מדד הפריפריאליות, והיום כל יישוב בישראל יש לו ציון כזה של כמה הוא בפריפריה. והנה למשל רואים שם, מי שמצליחה לראות, אז יש את המפה, אבל באמת אין שם איזה חדשות גדולות, כן? היישובים הכי פחות פריפריאליים בישראל, תל אביב, רמת גן, גבעתיים, בני ברק, כן? היישובים, תל אביב והיישובים שמסביב לה. היישובים הכי פריפריאליים לפי המדד הזה, אילת, מועצה אזורית אילות מצד אחד, מטולה, מג'דל שמס, עין קיניה, מסעדה, רג'ר מצד שני, כן? היישובים הכי רחוקים גיאוגרפית מתל אביב. אוקיי, אז זה פריפריה. לפי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אם שואלים מה זה פריפריה, זה פריפריה. בשביל זה, בוא נאמר, לא היינו צריכים לעשות הרצאה, לא היינו צריכים גם כל כך הרבה לדבר, זה די ברור
לכולם, אבל בכל זאת, לפני שאני ממשיך, יש למדד, המדד הזה היום משמש את הממשלה להרבה דברים. לפי מדד כזה, למשל, הממשלה מחלקת הטבות מס. יש אנשים גרים ביישובים שונים, ויש יישובים שזכאים לקבל הטבה במס למי שגר בהם, הטבה במס הכנסה. אחד הקריטריונים הוא המדד הזה. כן, ממש מי שגר רחוק מתל אביב, לפי המדד הזה מקבל הטבה. אוקיי, מה שאני בא לטעון ומה שכל מי שיושבת כאן ויושב כאן יודעות ויודעים, זה לא מספיק, אי אפשר לדבר על פריפריה רק עם סרגל או GPS, כן? כדי להגיד מה זה פריפריה. בישראל יש למושג הזה עוד משמעויות, אוקיי? אז בואו נתחיל, רגע, בואו נמשיך לראות מה הם. אי אפשר לדבר על פריפריה בישראל אם לא מדברים על מעמד סוציו-אקונומי, נכון? דירוג סוציו-אקונומי, מעמד כלכלי. בדרך כלל נהוג להצמיד, אם כבר משתמשים במילה פריפריה, אז אומרים, מה שאמרתי קודם זה פריפריה גיאוגרפית, מה שאני מדבר עכשיו, פריפריה חברתית. בדרך כלל משתמשים במילים האלה. וזה באמת עוד דרך לדבר על המילה הזאת, כן? פריפריה, לפי מעמד חברתי-כלכלי. איך את זה מודדים? איך מודדים בישראל מעמד חברתי-כלכלי? אז יש עוד מדד מאוד מקובל של אותה לשכה מרכזית לסטטיסטיקה. היא לוקחת כל יישוב בישראל ונותנת לו ציון מ-1 עד 10, כמה הוא חזק מבחינה חברתית-כלכלית, כש-10 זה הכי חזק ו-1 זה הכי חלש. תכף אני אומר. קודם כל, רק למי שככה קצת יותר מכירה או מכיר, לא מדובר בעשירונים, כן? מי שלא, אז נעזוב את זה, אבל רק להבהרה למי שכן מכיר, לא מדובר בעשירונים. זה לא שכל עשירית מהיישובים בכל אחד, אלא זה כמו ציון. היישוב הכי חזק הוא יהיה ב-10, היישוב הכי חלש יהיה ב-1. לפי מה עושים את זה? לוקחים כל מיני מדדים, בין היתר, השכר הממוצע ביישוב, רמת חיים ביישוב מבחינת מספר כלי רכב במשפחה, מספר חדרים בבית, שנות השכלה, כן? המון מדדים כאלה שקשורים לרמת החיים והשכלה ושכר של האנשים שגרים ביישוב, ואוספים את הכל והם נותנים ליישוב ציון בין 1 ל-10. בואו נסתכל קצת איך המפה של ישראל נראית כשמסתכלים על המדד הזה, כן? מדד נקרא לזה הפריפריאליות החברתית-כלכלית. אז אני לא יודע כבר אם מכאן אתם רואים ורואות. אגב, אפשר לראות שעדיין, מי שככה יושבת רחוק, יכולה לראות שעדיין יש צבע כהה באמצע, איפה שהמרכז הארץ, כן? כלומר, גם אם אנחנו מסתכלים על פריפריה חברתית-כלכלית, כלומר על יישובים חזקים כלכלית, עדיין רובם באמת נמצאים במרכז הארץ, כשככל שמתרחקים, אז בוא נאמר, הצבע הכללי נהיה של, כן, ככל שזה בהיר יותר, זה ברמה נמוכה יותר. בואו נסתכל רגע על הקיצוניות, כן, על איזה יישובים נמצאים ברמה 10, כלומר הכי חזקה, אז נמצא כפר שמריהו, יישוב במרכז הארץ, סביון, יישוב במרכז הארץ, ועומר, יישוב ליד באר שבע, נכון? אז פתאום יישוב שהיה בפריפריה הגיאוגרפית נמצא מקום בציון הכי גבוה של פריפריה חברתית, של הפוך, של חוזק חברתי-כלכלי. מה היישובים עם הרמת חברתית-כלכלית, דירוג חברתי-כלכלי זה נקרא, הכי נמוך בישראל? אז באשכול אחד של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה נמצאים בעיקר היישובים הבדואים בנגב. כמובן, כשאני אומר יישובים הבדואים בנגב, אני מדבר על יישובים מוכרים, כי יישובים לא מוכרים, הם לא מופיעים בשום סטטיסטיקה ולא מקבלים אז ציון. יש להניח שאם היו סופרים אותם, הם היו מצטרפים לרשימה הזו. אבל בכל מקרה, ברשימה הזאת, כמו שאתם יכולים ויכולות לראות,
רואים שם את לקיה, את תל שבע, את ג'סר הזרקה, ואת מועצה אזורית אבו בסמה, שבינתיים התפצלה לשתיים, מועצה אזורית של יישובים מוכרים בנגב הבדואים, ולידה נמצאות שתי ערים חרדיות התנחלויות, מעבר לקו הירוק, מודיעין אלית וביתר אלית. אלה היישובים שהם בדירוג החברתי-כלכלי הכי נמוך בישראל. אם מסתכלים על הערים הגדולות בישראל, אז אתם יכולים לראות שהם איפשהו באמצע, כן? רוב הערים, אשדוד, באר שבע, פתח תקווה, ראשון לציון, חיפה, הם 5-6-7, שחריגים בתוך הערים האלה, זה שתי הערים הגדולות ביותר, ירושלים, שהיא עיר יחסית לרשימה הזאת ענייה, היא נמצאת בדירוג 4, ותל אביב, שיחסית לדירוג הזה, נמצאת גבוה בדירוג 8. מצוין. ההערה שנזרקה לי עכשיו היא בדיוק הנושא הבא. כשמדברים על דירוג חברתי-כלכלי של יישוב, אז יש יישובים קטנים בעיקר שהם יותר הומוגנים, נכון? שהם יותר אחידים מבחינת הרמת החיים של האוכלוסייה. אבל כשמדברים על רמה חברתית-כלכלית של יישוב כמו תל אביב או ירושלים, בוודאי שאי אפשר לדבר על הומוגניות. ולכן ברור, כן, שנזרקה כאן הערה, בתל אביב תלוי איפה, בירושלים תלוי איפה, נכון? אז הבאתי לדוגמה, אין לי את זה לכל יישוב גדול בארץ, אבל תל אביב הבאתי כדוגמה, שאם ניקח את אותו מדד, כן, את אותו ציון מ-1 עד 10, ובמקום שנסתכל על כל תל אביב, נסתכל על שכונות בתוך תל אביב, כן, אז אתם יכולים לראות את ההבדל המאוד ברור בין צפון, ככל שהצבע כהה יותר, המספר גבוה יותר, אז צפון תל אביב, מעבר לירקון, צבע כהה, רמה חברתית כלכלית 8, 9 ו-10, בדרום תל אביב, זה לא מגיע למספרים הכי נמוכים, זה לא מגיע ל-1, אבל הרוב שם נמצא 3, 4, 5, יש שכונה אחת שמדורגת 2, וזה שכונת הארגזים בדרום תל אביב, יד אליהו פלורנטין, שהבנתי שיש פה קהילות שפועלות בהן, מדורגות 3-4. הדירוג של ירושלים כולל את מזרח ירושלים, ככל שהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה יכולה לבדוק, לקבל נתונים. סטטיסטיקה היא תמיד במגבלות מה שאפשר לאסוף. זה מצב יחסית ייחודי לישראל, שעיר הבירה שלה זו עיר חלשה. לרוב במדינות עיר הבירה, עיר חזקה כלכלית, אולי אפילו המרכז הכלכלי, בישראל זה לא ככה. אוקיי, לפני שאני עובר בכל זאת קצת לדבר על אי שוויון בין מרכז ופריפריה, זה עדיין לא מספיק. דיברנו על פריפריה גיאוגרפית, דיברנו על פריפריה כלכלית. כשמדברים בישראל על מרכז ופריפריה, לפחות לדעתי, אי אפשר להתעלם גם מההיררכיות שמאפיינות את החברה שלנו ואת הפוליטיקה שלנו ואת המדינה שלנו. למה אני מתכוון? אני מתכוון שאם נשתמש במילה פריפריה באמת, כן? אז נצטרך גם לדבר על מרחק ממה? נגיד מרחק ממרכזי הכוח, מרחק מהמרכז הפוליטי החברתי של ישראל. אני מניח שככה כבר כולכם מהנהנים. ולמה אני מתכוון? אני מתכוון שאם יש יישוב יהודי ויישוב פלסטיני שנמצאים אחד ליד השני בדיוק באותו מקום, עדיין ברור לכולנו שהם לא מקבלים יחס זהה אחד לשני. אם יש אוכלוסייה ממוצא אשכנזי או אוכלוסייה של מזרחים, אנחנו יודעים שבמציאות שלנו הם לא מאופיינים במצב חיים דומה ובמדיניות זהה אחת לשני. אם מסתכלים קצת על ההיסטוריה, אז בעבר ההתיישבות העובדת, שזה השם במרכאות לתנועה הקיבוצית, למושבים, לא משנה איפה הם היו, והם היו בגבולות הכי רחוקים של ישראל, אז הם לא היו אף פעם פריפריה. הם היו אפילו המרכז כאילו של החברה, כן? משם באו כל המנהיגים, משם באו כל הלגיטימציה, והיום במידה רבה אפשר לדבר ככה על ההתנחלויות. ההתנחלויות לא משנה איפה הן נמצאות, בין אם הן, כמו שאומרים במרכאות, 10 דקות מכפר סבא, ובין אם הן רחוקות,
נמצאות במרכז הפוליטי של ישראל, שמשפיע על סדר היום, שמקבל מדיניות מועדפת, ואת זה גם נראה בנתונים. אז מה אני רוצה להגיד בכל זה? שבעוד שכשאומרים פריפריה, בדרך כלל אם תקראו בעיתון פריפריה, בדרך כלל התכוונו למושג הראשון. כשהיום פוליטיקאי יגיד, אני רוצה לעזור לפריפריה, הוא בדרך כלל מדבר על יישובים שנמצאים רחוק מתל אביב. רגע, ותכף נדבר, נכון, אמרתי בדרך כלל, ויש כאלה שיוסיפו, בסדר, אבל צריך לדבר גם על הפריפריה החברתית, ואז הם ידברו, כן, הזכרנו, ערים לוד, רמלה או שכונות דרום תל אביב, כן, מעט מאוד כשמשתמשים במושג פריפריה, מתכוונים לדבר השלישי שהבאתי כאן, ואני רוצה לסיים את ככה פירוש, הדיבור על ההגדרה הזאת, דרך משהו שקרה לאחרונה, כלומר איזשהו דיון שהיה לאחרונה, הזכרתי אותו, הדיון על ההטבות מס לפריפריה. יש בישראל חוק שאומר שמי שגר ביישוב שנמצא בפריפריה, אמרתי קודם, מקבל הקלה במס הכנסה. במקום לשלם כמה שכולם משלמים, מקבלים הנחה במס. מי מקבל את זה? מי שגר בפריפריה. מי גר בפריפריה? אז כשהמציאו את החוק הזה לפני 10 ומשהו שנים, היישוב הזה כלל, אם אני לא טועה, 60 יישובים בכל הארץ, 60 ומשהו יישובים, כולם יישובים יהודיים, אוקיי? ובאזורים באמת רחוקים, באזור מה שקוראים לו היה גבול הצפון בעיקר, כן? אזורים שאז יותר התאפיין סביב הלחימה בצפון. הדבר הזה עורר כמובן הרבה ביקורת. מה הכוונה פריפריה רק יישובים יהודיים? היו תביעות בגץ, והרשימה הזאת השתנתה כמה פעמים. זה לא הביקורת היחידה שהייתה. ביקורת נוספת שהייתה, אפשר לומר אפילו ביקורת מבתוך הממשלה, מבתוך האנשים שקובעים את המדיניות. מה זאת אומרת רק יישובים בצפון וברצועת עזה? מה עם התנחלויות? גם שם יש בעיה ביטחונית, נכון? אז גם הם צריכים להיכנס לרשימה. בקיצור, היום הרשימה הזאת גדלה, כמו שאפילו פרופסור יוסי דהן, שהוא היושב ראש מרכז אדווה, כתב לא מזמן, שהוא אמר, נראה שבקצב הזה כבר לא יישאר אף יישוב שהוא לא פריפריה, כי כולם רוצים להיכנס לרשימה הזאת של הטבות מס, ועדיין ברור שהקביעה הזאת, מי זה מקבל את התואר הזה, פריפריה, היא בעייתית מאוד אם מסתכלים על הסעיף השלישי הזה, כן? שאיך אומרים, עכשיו בתוך הרשימה של היישובים שמקבלים הטבות מס, יש יישובים ערביים. אבל אם תלכו למשל לפוליטיקאים, לאנשים מהממשלה, ותשאלו אותם אם יישובים ערביים הם פריפריה, אני לא יודע עד כמה כולם יגידו שכן, אני לא חושב שהם כשהם אומרים צריך לחזק את הפריפריה, נשקיע בפריפריה, אני לא חושב שהם מתכוונים, למשל, ליישובים ערביים. ואגב, אולי בגלל זה הידיים שהונפו פה היו ככה הססניות, אני יכול מאוד להבין את זה. אוקיי, בזמן שיש לי, סיימנו קצת לדבר על מה זה פריפריה, מה זה פריפריה לפי אנשים שמקבלי החלטות, מה זה פריפריה לפי, לפחות איך שאני חושב שצריך לחשוב על המושג הזה, בעיקר כשמעכשיו והלאה אני אדבר על אי שוויון בין מרכז ופריפריה בישראל, תזכרו שאני מתכוון למושג הרחב יותר של פריפריה, אוקיי? למושג הרחב שאומר שפריפריה זה יישובים, זה אנשים, זה ציבור, זה קהילות, שהם אולי גם גרים רחוק מתל אביב, שיש לזה השפעות, גם הם נמצאים בדירוג חברתי-כלכלי נמוך יותר, והם גם נמצאים רחוק מהמוקדי ההחלטות, מהמרכז הפוליטי, מהאוכלוסיות המועדפות שנמצאות במרכז, כן, העדפה של הממשלות בישראל ושל החברה בישראל. על מה אני אנסה לדבר קצת ולתת לכם נתונים שתכירו, על אולי
שלושת הדברים החשובים ביותר, לפחות שככה אנשים מחפשים בחיים, תעסוקה ושכר, נכון, פרנסה, חינוך לילדים, בריאות. גם בתוך הנושאים האלה אני אגע בקצרה בכמה נתונים, כל נושא כזה בפני עצמו הוא כמובן נושא לא רק להרצאה אחת, אלא לקורס ויותר מזה, אבל בכל זאת אני אנסה להראות לכם שאם מסתכלים על התחומים האלה, אפשר למצוא בישראל, וישראל בעצם מתאפיינת באי שוויון קבוע, מתמשך, בין מרכז לפריפריה, לפי מה שהצגנו בנושאים האלה. המדד המרכזי שמדברים על שכר ומה המצב של שוק העבודה בישראל, זה השכר הממוצע. שכר הממוצע במשק. מישהו יודע, מישהו יודעת מה השכר הממוצע בישראל? הממוצע. הממוצע, אוקיי, אז נכון למדדים האחרונים, השכר הממוצע בישראל הוא בין 9.5 ל-10,000 שקל. אני שמעתי פה כבר כמה הערות מאנשים ונשים שככה מכירים יותר את הנושא, שגם המדד הזה הוא בעייתי, הוא בעייתי. למה המדד של שכר ממוצע הוא בעייתי? כי הוא לוקח בפנים את כל מי שמסתכרים גם הכי, הכי, הכי הרבה, והם מעלים את הממוצע למעלה. ואם אני אומר לכם שהשכר הממוצע בישראל הוא 9,500, אז לא להתבלבל. זה לא שרוב האנשים מרוויחים משהו כמו 9,500, בכלל לא. כן, כל המושגים מבוא לסטטיסטיקה. המדד שמאפשר קצת יותר להבין מה השכר שמאפיין את החברה בישראל, הוא מדד שנקרא שכר חציוני, שהוא השכר שחצי מהאוכלוסייה מרוויחה יותר ממנו וחצי פחות ממנו, והשכר הזה היום בישראל עומד על משהו כמו 6,500 שקל. 6,500 שקל. כלומר, אם אתם רוצות לדעת כמה בערך מסתכרים אנשים בישראל, כמה המשכורת שלהם, אז חצי מהאנשים בישראל שעובדים, לא שלא עובדים, הם לא בתוך הרשימה הזאת. חצי מהאנשים בישראל שעובדים, שעובדות, מסתכרים פחות מ-6,500 שקל. אבל לצערי, הנתונים של שכר חציוני, לא כל כך אוספים אותם, לא כל כך מאבדים אותם, והנתון שמתפרסם יותר זה הנתון של שכר ממוצע, ולכן זה מה שיש לי להראות לכם כאן, בטח אם אני רוצה לחלק את זה ליישובים, אבל זה מספיק בשביל לדבר על הבדלים בין יישובים. אוקיי? אני חוזר עכשיו לדבר על שכר ממוצע, והטבלה הזאת, מי שככה יושב או יושבת קרוב או יכולים לראות, בשורה למעלה יש את השכר הממוצע בישראל, כ-9,500 שקל, ואז אפשר להסתכל מה השכר הממוצע בסוגים שונים של יישובים בישראל. אם מסתכלים על הערים הגדולות, כן, אותה רשימה שהסתכלתי קודם, 7 הערים הגדולות בישראל, שם השכר הממוצע יותר גבוה מהשכר הממוצע בכל ישראל. קצת יותר גבוה, לא הרבה. 9,800 שקל. אם מסתכלים על יישובים יהודים קטנים, אוקיי, השכר גם כן, 9,700 שקל. אם מסתכלים על שכר ממוצע ביישובים לא יהודים בישראל, למשל, יישובים עירוניים לא יהודיים, אוקיי? כל אחד שרגע יבין במה מדובר, נצרת, סכנין, אום אל-פחם, כן? יישובים עירוניים לא יהודיים, שכר ממוצע 6,400 שקל. יישובים יהודיים קטנים, קודם זה לא היה יהודי, מה זה היה? זה היה עירוניים יהודיים, סליחה. יישובים יהודיים קטנים, אוקיי? 12,000 שקל. וישובים לא יהודיים קטנים, גם כן 6,700 שקל. אם נעזוב רגע לדבר על יישובים ונדבר על מוצא. אם מסתכלים על מה השכר בישראל לפי מוצא, וכשאני מדבר על מוצא אז אני מדבר על 3 קבוצות עיקריות, יהודים אשכנזים, יהודים מזרחים וערבים פלסטינים. מה שאפשר לראות כאן, אתם רואים, רואות קווים שהולכים ככה? אוקיי? אז הם הולכים ישר, זה אומר ששום דבר לא משתנה. אוקיי? למטה יש שם שנים. אז זה אומר שבעשר שנים האחרונות לא השתנה הרבה בנושא הזה, ומה שאפשר לראות בעצם בתרשים הזה זה את הדבר הבא. נכון, דיברתי על שכר ממוצע בישראל, בערך 9,400 שקל,
אז השכר הממוצע הזה, אם מסתכלים על אנשים לפי המוצא שלהם, מאפיין אנשים מזרחים בישראל. אם לוקחים רק את המזרחים בישראל, אז השכר שלהם הוא בערך 9,500 שקל. הממוצע, כמובן. אם לוקחים יהודים אשכנזים, השכר הממוצע שלהם, לפי התרשים הזה, גבוה בכמעט 40%. כמה זה בערך בחשבון? בערך 12-13 אלף שקל ממוצע. אם מסתכלים על אזרחי ישראל הפלסטינים, השכר הממוצע נמוך בכ-40%. אוקיי? קיצור, מה יש את הרעיון עבודה להגיד שלום למשקי הגיעות? אני אעשה רגע סטייה קטנה בהרצאה, כדי להגיד לך שהתשובה היא כן. ואני אסביר רגע למה, בקצרה. בסדר, אני אעשה סטייה קטנה בגלל שזו שאלה טובה מה ששאלת. מי כבר שלום אני אשכנזי, לא? נכון. רגע, אני רוצה להתייחס ברצינות לשאלה שלך. כמו שאני תכף אראה, חלק מהאי שוויון הזה, אני לא אוהב את המילה פער, חלק מהאי שוויון הזה מוסבר בהרבה דברים, כמו מקום מגורים, השכלה, אוקיי? אבל חלק ממנו מוסבר ממש במה שאמרת. נעשה מחקר בנדמה לי אוניברסיטת חיפה, אבל אני לא בטוח, ששלח קורות חיים, ששלח קורות חיים למקומות עבודה, אותו דבר בדיוק, שההבדל היחיד היה שם המשפחה, אני לא זוכר בדיוק, אבל את יכולה לבד לשער, ומה שספרו שם זה כמה פניות לראיון קיבלו. כלומר, לא את הראיון, לא שום דבר, רק כמה פניות בגלל הקורות חיים קיבלו, ומצאו באופן סטטיסטי מובהק ששם משפחה אשכנזי עוזר. אז לשאלתך, כן, זה לא הדבר היחיד. כלומר, מה שאני אומר פה זה ממש מעין אפליה ישירה, נכון? שמעסיקים ממש רואים שם משפחה מזרחי, שאני לא אדבר גם כמובן על ערבי, כן? אני מניח שמחקר שהיה עושה את זה, אני לא יודע אגב אם הוא עשה, אבל פה אולי אנשים היו פחות רואים את זה לצערי בתור משהו מפתיע. אז זה הנתון, זו המציאות. המציאות היא שאנשים ממוצא ערבי-פלסטיני בישראל מסתכרים פחות. אוקיי? תכף אני אדבר קצת על מה זה אומר נותנים להם במה. הטבלה הזאת היא טבלת נתוני האבטלה בישראל. כמו שאפשר מדבר על שכר, כן? אפשר לדבר מהצד השני, אפשר להגיד, על אבטלה. וכאן בדיוק אותו סיפור. יש נתון שאותו שומעים כל הזמן, והוא שיעור האבטלה בישראל, הממוצע של כל הארץ. הנתון הזה עומד בערך על 5%. שיעור נמוך, אם מסתכלים את זה יחסית למדינות אחרות, זה מספר נמוך. אלא שכמו שאתם כבר מבינות, מבינים, המספר הזה לא מאפיין את כל המדינה, בטח לא כשמסתכלים על קבוצות ועל יישובים בפריפריה. מה שהטבלה הזאת מראה, שיש הרבה יישובים שמתאפיינים ברמת אבטלה הרבה יותר גבוהה מאותו שיעור ממוצע. אני רוצה להגיד לכם קצת כמה נתונים, לפי השנה הזו שממנה זה נלקח ב-2013, היישוב עם רמת האבטלה הכי גדולה בישראל, כשאני אומר יישוב אני מתכוון ליישוב מעל 10,000 איש, כי בפחות מזה לא מודדים. אז היישוב מעל 10,000 איש עם רמת האבטלה הכי גבוהה היה לקיה, בנגב, כן, 42% אבטלה. בהמשך הרשימה נמצאים רוב היישובים הבדואים בנגב, אחריו יישובים פלסטינים ערביים, למשל תמרה, שיש כאן קבוצה, נכון? מה? יש. תמרה עם 24% אבטלה, קריית שמונה עם כ-7% אבטלה, נמצאת כבר בעמודה השלישית, אוקיי? למה זה קורה? מה שדיברנו עד עכשיו, למה זה קורה? אני רוצה לענות לכם דרך מספרים, אוקיי? לא דרך הסבר מילולי, דרך מספרים. כדי שיהיה מקום עבודה, כדי שיהיה למישהו או למישהי מקום עבודה שמשלם משכורת טובה, מישהו צריך לתת את העבודה, נכון? צריך להיות איזה מפעל, איזה עסק, איזה שירות שמעסיק, נכון?
כדי שיהיה מקום עבודה, כדי שיהיה מפעל, כדי שיהיה חנות, כדי שיהיה מקום שמספק עבודה, מישהו צריך לבוא ולהשקיע כסף, נכון? מישהו בא, מקים מפעל, מישהו בא, פותח עסק, אוקיי? את הנתונים האלה שאני מראה לכם, זה איפה יש השקעות בישראל. שוב, זה לא איפה המדינה שמה כסף, זה לא תקציב של המדינה, זה איפה אנשים פרטיים, עסקים, לוקחים ומשקיעים כסף. ומה שאפשר לראות באופן הכי הכי בולט לפי התרשים הזה, זה שאם לוקחים את כל היישובים בישראל ומפרידים אותם, לפי ההפרדה שלצערנו מאפיינת מאוד את היישובים, לפי יישובים יהודיים ויישובים ערביים, אז תראו את הפער. ביישובים יהודיים במשך עשור של שנים מושקעו 20 מיליארד שקל, כן? בפתיחה של עסקים, בפתיחה של מפעלים, ביצירה של מקומות עבודה. ביישובים יהודיים וערביים, מיליארד ומשהו שקל. אוקיי? הנתון הזה לבד מסביר הרבה מהאי שוויון שקודם דיברנו עליו. למה שיעורי האבטלה ביישובים ערביים כל כך גבוהים? כי יש פחות עבודה, יש פחות השקעות שמקימים עבודה. למה השכר יותר נמוך? אותו דבר, אוקיי? אבל זה לא נכון רק ליישובים יהודים וערביים. זה נכון אם מסתכלים בתוך יישובים היהודיים בישראל, אז אפשר להשוות למשל עיירות פיתוח לכל יתר היישובים, אוקיי? ואפשר לראות שגם בעיירות פיתוח יש פחות השקעות מכמה שיש ביישובים יהודיים, ביישובים העירוניים הגדולים. נסאל يعني سؤال بدون من كل ايش اللي عامل الفقر في هاي الدول ما ايش بنسال نفسنا يعني سؤال انت بتسالي سؤال ولا ما الاسئله هي ما جرام لاوني ما جرام لاوني بالمدينه اوكي مزيان اسئله مزيانه لاما نحن انين لاما كيلو ما אוקיי, מהמדינה... תודה, זו שאלה מצוינת, ואיתה אני, סליחה שמאחרים שרצו לשאול, אני אמשיך איתה הלאה. אחת הסיבות, מה שאני גם רוצה לטעון, שיש את הפער הזה בהשקעות, באיפה הולך כסף, באיפה יש מקומות עבודה, באיפה יש משכורת, זה שהאופן שבו ההחלטה הזאת נקבעת, זה בדרך כלל לא כל כך המדינה, אף אחד לא יושב ואומר, אני רוצה שיהיה השקעה פה, אני רוצה שיהיה השקעה שם. אנשים שיש להם כסף רוצים להרוויח, נכון? ואז הם הולכים, הם פותחים מפעל, הם מייצרים חנות או מפעל, איפה שהם הכי ירוויחו. איפה הם הכי ירוויחו? במרכז הארץ, איפה שיש אנשים כבר... עם השכלה יותר גבוהה, איפה שהם קרובים למקומות אחרים, אוקיי? ומה אני מנסה לומר פה? שיש הרבה כסף בישראל, יש. אם מסתכלים רגע... בדיוק, בדיוק, בדיוק. יש הרבה כסף בישראל, אבל הוא לא הולך... זו התשובה, זו התשובה. זו התשובה. וקודם כל, אם אנחנו ככה נפתח רגע את השאלה, אז הוא נשאר בידיים של אלה שיש להם, אוקיי? אבל אם אנחנו מסתכלים רגע איפה הולך הכסף שבכל זאת הולך למפעלים, אז הוא נשאר במרכז הארץ, הוא נשאר בתעשיות של הייטק, אוקיי? שלא כולם יכולים לעבוד בזה, וזה בעיקר במרכז הארץ. מה אני בא להגיד בזה? אני בא להגיד שאחד הגורמים, אחד, יש לי פה רשימה שעוד אמורה להמשיך, אני מקווה שאני אוכל להמשיך אותה. אחד הגורמים שגורמים לאותו אי שוויון בין מרכז לפריפריה, זה שבכלל חלק גדול מהמדיניות נקבע לפי שוק, לפי רווח, לפי האינטרס הפרטי של אנשים שרוצים להרוויח, ולא לפי מדיניות מחושבת של מדינה שאומרת איך אני אחלק את הכסף שלי, אוקיי? נעשה רגע. כן. للحرب للقتل مش لازم احنا كمعبر نطالب بانه نعيش بمساواه
إن كان يهود ولا عرب ولا دروز ولا إحنا كلياتنا بنا أدمين، مش لازم نطالب نعيش بسلام وأمان، أحسن ما تروح على الحروبات وعلى القتل وعلى الدبابات. هاي الميزانية اللي امراحي سؤالت، טוב, אני לא אגיד את זה במילים המרגשות שלה, אבל אתה לא חושב שזה שהכסף הולך למלחמות ולטנקים ומושקע שם, מי שהכי מפסיד ממנו זה העניים, ובעצם זה אנחנו מפסידים גם בחינוך וגם בהכל, ואנחנו במהפך צריכים לעשות משהו עם זה, ולא... זה המילים שלה. אני אגיע לדבר קצת על תקציבים, דרך להגיד ממש כמה נתונים ככה באופן מהיר על חינוך ובריאות. עד עכשיו דיברנו על תעסוקה ושכר, ואמרנו תעסוקה ושכר זה היום במציאות של ישראל, של איך שנתפסת כלכלה, זה שוק חופשי, כן? מי שבא לפתוח מקום עבודה מגיע ומי שלא לא, ובעצם המדינה כחלק ממדיניות, כן? כחלק מתפיסה לא מתערבת מאוד בנושא הזה, ובעצם משאירה את הכסף במרכז הארץ אצל אנשים ובעצם יוצרת מצב ששוק העבודה בישראל מאוד קשה, ככל שבאמת מתרחקים מהמרכז, באמת מהמרכז, המרכז הגיאוגרפי של ישראל. אבל אם אנחנו עכשיו נדבר על חינוך ובריאות בקצרה, אז אלה תחומים שלפחות בישראל המדינה מספקת, כן? זה כבר לא אמור להיות שוק חופשי, למרות שגם בזה יש כבר לא מעט עניין של כסף, של הפרטה, של שוק, אבל בכל זאת, בעיקרון, חינוך ובריאות, המדינה אמורה לספק. ואם המדינה אמורה לספק, אז היא אמורה לספק את זה באופן שווה לכולם, נכון? לפחות לפי התפיסה או לפי התקווה שלנו. אלא שגם כאן אפשר לראות שיש הבדלים או אי שוויון מאוד גדול בין קבוצות ואזורים שונים בישראל. המדד אולי הכי מרכזי שמדברים על ההישגים בחינוך, על כמה מערכת חינוך עשתה את העבודה שלה, זה זכאות לבגרות, לתעודת בגרות. לוקחים יישוב ואומרים כמה הוא הצליח, כמה נערים ונערות בו זכאים לתעודת בגרות. שאתם יודעות ויודעים היום, בלי בגרות זה לא רק תנאי לנגיד אוניברסיטה, שזה בכלל אין מה לדבר, זה גם הרבה פעמים תנאי לעבודה סבירה, טובה, ובלעדיה הרבה יותר קשה. מה הנתון בערך של זכאות לבגרות בישראל? אתם יודעים, יודעות? כמה בערך היום נגמרת שנה, כולם הולכים לעשות בגרות, כמה מסיימים אותה עם תעודת בגרות? אז... לא, בכל הארץ אני שואל. אז התשובה היא קצת פחות מ-50%. קצת פחות מ-50%. זה אומר שחצי, זה המון, חצי מהנערים ונערות בישראל מסיימים את גיל 17-18 בלי תעודת בגרות. אבל גם הנתון הזה, כן, זה הממוצע הארצי. גם הנתון הזה כמובן משתנה כשמסתכלים על סוגים של יישובים, על קבוצות אוכלוסייה שונות. יש פה בנתונים, זה גם מצגת שאני אעביר, ומי שככה רוצה להיכנס יותר לנתונים יכול לראות. אבל אפשר לראות שאם מסתכלים למשל על האוכלוסייה הערבית פלסטינית בישראל בלי מזרח ירושלים. בלי מזרח ירושלים, למה? לא בגלל איזה זה, כי הם עושים את הבגרות הפלסטינית. אז הם במובן הזה אפילו לא חלק מהסטטיסטיקה. האוכלוסייה הערבית פלסטינית בישראל פחות מ-40%, כן? זכאות לבגרות. הבדואים פחות מ-40%. בדואים בנגב כקבוצה, זאת הקבוצה עם השיעורי זכאות לבגרות הכי נמוכה, 28%. ומהצד השני, אם מסתכלים על יישובים מבוססים בישראל, אתם זוכרים, זוכרות, יישובים עם דירוג חברתי כלכלי גבוה, 70%, 80%, תלוי איפה מסתכלים. אבל זה לא עובדה שכתובה בסלע. הדוגמה אולי הכי מאלפת היום האקטואלית, היא על בית ג'אן. אתם מכירים ומכירות את הסיפור? בית ג'אן פשוט נעשתה החלטה פוליטית חברתית שהנתון הזה ישתנה, ובאמת מי שככה מכירה זה, אני לא רוצה להיכנס לפרטים כי אני גם לא יודע בדיוק כל מה שנעשה שם, אבל ראש הרשות שם עשה מהלכים
והעלה את בית ג'אן להיות היישוב הכי גבוה בארץ בזכאות בבגרות, שנושק ל-100%. כלומר, מה שהסיפור הזה בעיקר בא להגיד, זה שהמציאות יכולה להשתנות עם פועלים שהיא תשתנה. אם רוצים קודם כל, ואם עושים שהיא תשתנה. בשביל זה קודם כל צריך שהמדינה תחליט שזה מה שהיא רוצה לעשות. אם מסתכלים על נתונים בחינוך ובבריאות, אז שוב, כמו שאמרתי, מוצאים אי שוויון. אגב, בבריאות, בנושא של בריאות, זה ממש מגיע להיות ברמה גיאוגרפית, ברמה אפילו מאוד לא פשוטה. דוח של משרד הבריאות הראה שאם מודדים את תוחלת החיים, כאילו כמה אנשים חיים בממוצע בישראל, אז יש פערים בין המרכז והפריפריה בישראל, שאנשים במרכז חיים יותר. וזה דוח שהאמת ש... יש הרבה סיבות, וזה דוח, זה דוח של משרד הבריאות שעורר הרבה עדים, אוקיי? אז יש בזה גם את הדברים הסביבתיים, יש בזה גם את העניין הכלכלי, אנחנו יודעים שאוכלוסייה ענייה יותר, מתקשה יותר לשמור על הבריאות שלה, יש פה גם את העניין של תקציבים לתוכניות חינוך, לתוכניות קידום בריאות, כן? אפילו, לא יודע, כל דבר. אני יודע שיש יישובים שצריכים להיאבק על זה שיש שביל הליכה, לעשות הליכות. כן, יש המון גורמים לדבר כזה. כשמדברים כבר על איפה המדינה בתוך כל זה, כן, אז פה אני גם לפי ההערות שנאמרו, המציאות היא הרבה יותר מוכרת. אי שוויון בין מרכז לפריפריה, במרכז לפריפריה בישראל, נשמר לאורך השנים, מצד אחד בגלל שאף אחד לא באמת עושה משהו כדי לצמצם אותו, כן? לא משקיע את המשאבים הנדרשים, למשל, אם אנחנו מדברים על צמצום בזכאות לבגרות, אז למשל, לוקח סכום כסף גדול ואומר, מה שעשו בבית ג'אן וקיבל תרומות ונעשה שם, בוא נעשה בכל היישובים שיש רמת זכאות לבגרות נמוכה. למשל, כדוגמה, לא נעשה. מצד שני, יש לומר, למה זה לא נעשה? לא רק בגלל שתופסים שאין רצון באמת, כן, ויש תפיסות שונות לגבי יישובים ערביים ויהודיים למשל, כן, אלא גם בגלל שכמו שאני כתבתי כאן, המדינה גם פחות בכלל מעורבת, היא פחות אומרת לא רוצה להשקיע הרבה כסף בחינוך, לא רוצה להשקיע הרבה כסף, כן, ואנחנו רואים את התקציבים הולכים ומצטמצמים. כלומר, הם לא רק שהתקציבים מתחלקים בצורה לא תמיד הוגנת, לא תמיד בצורה שמקדמת שוויון, הם גם יורדים באופן כללי. אני רוצה אולי את הנתון הזה להראות לכם, כן, דרך גרף אחד האחרון שאני אראה לכם. פה. מה שאנחנו רואים כאן זה כמה יישובים מקבלים מהממשלה כתמיכה ביישוב, אוקיי? כל יישוב יש לו תקציב, הוא גם אוסף ארנונה והוא גם מקבל תמיכה מהממשלה, אוקיי? זה נקרא מענק איזון, מענק זה, כן? לא חשוב ההגדרות. אם מסתכלים על היישובים בישראל לפי שלוש קבוצות, יישובים ערביים, עיירות פיתוח והתנחלויות, אוקיי? התנחלויות זה הקו העליון, אוקיי? אפשר לראות ש... אם מסתכלים כמה היישוב מקבל כסף פר בן אדם, כן, לכל לנפש, אז ההתנחלויות נמצאות כקבוצה, בקבוצה הגבוהה ביותר, כלומר מקבלים את התמיכה הממשלתית הכי גדולה. עוד מה שאפשר לראות זה שהכל נמצא בירידה, אוקיי? התמיכה של המדינה בכלל באזרחים שלה, ביישובים, הכל נמצא בירידה. אבל עדיין בתוך זה נשמרת ההיררכיה שבמקרה הזה של הסיפור הזה, התנחלויות במקום הראשון, אחרי זה יישובים ערביים והאחרון עיירות פיתוח, של תמיכה ממשלתית ביישוב, זה מה שנקרא מענקי איזון. התפיסה הרווחת של ממשלות ישראל בשנים האחרונות, כשהם אומרים צריך לחזק את הפריפריה, המשמעות הכמעט מוחלטת של המשפט הזה, זה אומר שרוצים שתבוא אוכלוסייה חזקה מהמרכז לפריפריה. זה מה שזה אומר. אומרים, נחזק את הפריפריה, נשקיע בה כשיבואו אנשים
מהמרכז, אנשים, ואפשר כבר לומר, מה זה אנשים מהמרכז? יהודים, אשכנזים, כן? עובדים בהייטק, שיעברו ליישובים בפריפריה. כן, כן. יבואו לגור. למשל, למשל אקטואלי, רוצים להקים חמישה יישובים חדשים קהילתיים בנגב. מי רוצים שיגורו שם? לא בונים את זה בשביל האנשים שכבר אין להם לגור בכסייפה, כן? לא בונים את זה בשביל אנשים שבערד כבר אין זה. בונים את זה שבתקווה אנשים מגבעתיים, רמת גן, זה כבר הדירות נורא יקרות, ילכו לגור ביישובים בנגב, יעלו על הרכבת ויגיעו לעבודה במרכז, כן? זה התפיסה. ואז, כמו שדיברנו קצת על סטטיסטיקה, כן? מה אז יקרה? אז השכר הממוצע בנגב יעלה, אז השכר הממוצע בפריפריה יעלה, וחיזקנו את הפריפריה. מה לא עושים כאן? לא, אז כל התפיסה הזאת בעצם, זאת תפיסה שאומרת שמי שכבר שם, אין מה לעשות איתו, כן? נחזק את הפריפריה על ידי זה שנביא לשם אוכלוסייה חזקה. אני רוצה רק שנייה אחת ונפתח אולי דיון ושאלות בסוף, כי אני רק אסיים את הנקודה הזאת. הדוגמה באמת אולי הכי טובה של התפיסה הזו נוסחה כחלק מתוכנית שקראו לה נגב 2015. לפי זה שקראו לה נגב 2015 אתם יכולות ויכולים לנחש שהיא לא תוכנית חדשה. היא הוחלטה לפני 10 שנים, ב-2005, מה יהיה עם הנגב ב-2015? זה נורא טוב עכשיו לדבר עליה, כי הגענו בעצם לתאריך היעד שלה. ומה התוכנית הזאת הייתה אמורה לעשות? בדיוק את זה. התוכנית הזאת, אגב, את השם שלה, ותכף אני גם אדבר על השם שלה, תוכנית לאומית אסטרטגית לחיזוק הנגב. מה התוכנית הזאת רצתה לעשות? בדיוק את העניין הזה. היא אמרה להביא כ-200,000 תושבים חדשים לנגב, אוכלוסייה חזקה שיעלו את רמת החיים בנגב דרך יישובים חדשים, שכונות, כן, חלק מה, מי שמכיר מכירה, הפיתוח הגדול של שכונת רמות בבאר שבע, למשל, קשור לתפיסה שנעוצה בתוכנית הזו. אבל בואו, אז זה רגע לגבי מה שאמרתי, אבל בואו רגע נחזור לשם שלה, תוכנית לאומית אסטרטגית לפיתוח הנגב. התשובה בעצם נעוצה בכותרת, הפיתוח הנגב נדחק לסוף. ההתחלה זה תוכנית לאומית אסטרטגית, שמה המטרה שלה? לצערנו, המטרה העיקרית של, לצערנו היום כשבממשלות ישראל אומרים רוצים לחזק את הפריפריה, זה אומר רוצים נגיד לחזק את האוכלוסייה היהודית מסביב לקרקע בנגב כדי שהאוכלוסייה הבדואית לא תתפשט, רוצים להגביל, כן? זה מה זה אומר שלא, כאילו שהמדינה כאילו לא תאבד את הנגב. לצערנו זה מה שמנחה את התוכניות שאומרים חיזוק פריפריה, השקעה בפריפריה, זאת התפיסות האלה, במקום תפיסה שאומרת מי שגר, נקרא לזה פריפריה, בואו נקרא לזה פריפריה, בנגב, בגליל, זה לא חשוב. מי שגר וגם לצורך העניין בפריפריה, מה שקראנו החברתית. תפיסה אחרת שהייתה אומרת, אם אנחנו רוצים שוויון, כן, במדינה, ואנחנו רוצים שלכל איש ואישה שגרים כאן במדינה, יהיה את ההזדמנות השווה, יהיה את הסיכוי השווה למקום עבודה, לחינוך, לבריאות טובה, אז תוכניות לא יכולות להיות תוכניות לאומיות אסטרטגיות לתפיסת קרקע, כן? הן צריכות להיות תוכניות לשוויון באוכלוסייה. עוד מילה אחת אחרונה, שגם לדבר קצת על כסף. הלכתי לראות הבוקר לפני שבאתי להרצאה, באמת מה קרה עם התוכנית נגב ב-2015 הזאת. בתוכנית המקורית, חוץ ממה שאמרתי, אמרו גם נשקיע הרבה כסף. התוכנית הזאת דיברה על 17 מיליארד שקל שיושקע בעשר שנים בפריפריה. כמה יצא מזה בסוף? לא כמעט, לא כלום בדיוק. 400 מיליון שקל. מה הכוונה? שאפילו כשפעם אחת כן אומרים ומבינים שאם רוצים
לעשות שוויון, אז יצטרכו לעשות, להשקיע כסף, לשפר את החינוך, לעשות מקומות עבודה, לשפר את הבריאות, כן? אפילו כשכבר מחליטים את זה, לא עושים את זה מכל הסיבות שדיברנו. ולכן התקווה שלנו, שלי, שלנו, שאם באמת רוצים לעשות תוכנית, נקרא לזה פריפריה, מה, כמה שנים אתם נותנים? ניקח 10 שנים? אם רוצים פריפריה 20-25, אז המשמעות של זה, זה שהמדינה קודם כל תחליט שזו המטרה שלה, לקדם שוויון, לצמצם את האי השוויון בין קבוצות שונות בישראל, להשקיע את הכסף שנדרש כדי לצמצם את הפערים הקיימים, והדבר אפשרי, כן? הוא דורש פשוט אך ורק החלטה ונכונות שישלחו בעצם משאבים, אבל קודם כל את ההחלטה הפוליטית שזה מה שצריך לעשות. איך משיגים את זה? איך משיגים את זה? לצערי, אם הייתה לי תשובה כאילו מהשרבול, אז לא הייתי מבזבז את הזמן בהרצאות ופשוט הייתי הולך לעשות אותה. אני לא חושב שיש תשובות מהשרבול. מה שברור לי זה שכנראה הדרך היחידה להשיג את זה ולשכנע שזאת באמת תהיה המדיניות, זה כנראה בדיוק במה שאתם עושים, כן? זו התארגנות פוליטית, חברתית, קהילתית, מקומית. זה שיתופי פעולה בין קבוצות שונות, כן? אבל, ואני אסיים את זה עם דוגמה קטנטנה, ואני רואה ככה שיש עליי לחץ. שיתופי פעולה בין קבוצות שלא נחשבות, אמרתי בהתחלה, למשל היום שיהודים וערבים משתפים פעולה, לא יקראו לזה בממשלה פריפריה, אבל יאללה, בואו אנחנו כן נקרא לזה פריפריה. כל מי שבפריפריה ביחד ייאבק יחד, כן? ולא כמו שהמאבק הזה התנהל קצת עכשיו, תתנו לו על חשבוני, לא על חשבוני, להיאבק כל מי שעומד בצד הנפגע של המדיניות הזו. יש התחלות של דברים כאלה, אני חושב שאתם, לפי מה שאני מכיר, דוגמה כזאת, כן? יש ארגון שקם עכשיו בנגב, שנקרא מועצת הנגב, שמנסה לעשות את הרעיון הזה, של לאסוף את כל היישובים, ולהיאבק יחד בתור אזור על שיפור כולל. כמובן שיש בזה אתגרים, כמו שכתבתי, יותר קל לכתוב את זה מלעשות את זה, אבל זאת כנראה התשובה. אז תודה רבה.